פרק תדבב. כמה אנשים ירדו מיהודה ולימדו את האחים שאם לא ימולו כדת משה לא יוכלו להיוושע. לשאול ולבר נבא היו דין ודברים לא מעטים ממהם, לכן הוחלט ששאול ובר נבא ועוד כמה מהם יעלו לירושלים אל השליחים והסקנים בנוגע לשאלה הזאת. הם שולחו לדרכם על ידי הקהילה, וכשעברו בפייניקיה ובשומרון סיפרו על תשובת הגויים וגרמו שמחה גדולה לכל האחים. בהגיעם לירושלים נתקבלו על ידי הקהילה והשליחים והסקנים וסיפרו את כל מה שעשה אלוהים ממהם. אך מאמינים אחדים מכת הפרושים קמו ואמרו שצריך למול אותם ולצוותם לשמור את תורת משה. התכנסו השליחים והסקנים לעיין בדבר הזה. אחרי ויכוח ממושך קם קיפה ואמר להם, אנשים אחים, אתם יודעים כי מימים ראשונים בחרני אלוהים מביניכם כדי שמפי ישמעו הגויים את דבר הבשורה ויאמינו. ואלוהים היודע את הלבבות העיד עליהם בתיתו להם את רוח הקודש כשם שנתנה גם לנו. הוא לא הבדיל כלל בינינו לבינם, כי על ידי האמונה תיהר את לבבם. ואתה, מדוע תנסו את אלוהים לשים עול על צברי התלמידים, עול אשר גם אבותינו וגם אנחנו לא יכולנו לשאת? אדרבה, אנו מאמינים שבחסד האדון ישוע המשיח נושענו, כמונו כמוהם. כל הנאספים שתקו וייתו אוזן לברנבא ולשאול, אשר סיפרו אלו אותות ומופתים עשה אלוהים על ידם בקרב הגויים. כשגמרו לספר, הגיב יעקב ואמר, אנשים אחים, שמעו אליי. שמעון סיפר כיצד לראשונה פקד אלוהים את הגויים לקחת מקרבם עם לשמו. ולזאת מסכימים דברי הנביאים ככתוב, אחרי כן אשוב ואקים את סוכת דוד הנופלת, והריסותיו אקים ובניתיה. למען ידרשו את אדוני שארית אדם, וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם, נאום אדוני עושה כל אלה הנודעים מעולם. על כן אני פוסק שלא להקשות על אותם אנשים מן הגויים אשר שווים אל אלוהים, אלא לכתוב עליהם להימנע מטומאות אלילים ומזנות, מבשר הנחנק ומן הדם. הרי למשה יש מדורות קדומים אנשים המכריזים אותו בכל עיר ועיר, ומדי שבת הוא נקרא בבתי הכנסת. נתקבל על דעת השליחים והסקנים וכל הקהילה לשלוח אנשים שנבחרו מקרבם אל אנטיוכיה, יחד עם שאול ובר נבא, את יהודה המכונה בר שבא, ואת צילה אשר היו מן המנהיגים בקרב האחים. את המכתב הזה מסרו בידם. השליחים וזקני האחים דורשים בשלום האחים שמקרב הגויים באנטיוכיה ובסוריה ובקיליקיה. הועיל ושמענו כי אחדים מאיתנו פעלו מבלי שציווינו אותם, ובלבלו אתכם בדבריהם והביכו את נפשותיכם. נתקבל על דעתנו פה אחד לשלוח עליכם אנשים נבחרים יחד עם חביבינו בר נבא ושאול, אנשים אשר מסרו את נפשם למען שם אדוננו ישוע המשיח. לכן שלחנו את יהודה ואת צילה, והם יגידו במו פיהם את אותם הדברים. נראה לרוח הקודש ולנו שלא להטיל עליכם שום מעמסה נוספת מלבד הדברים הנחוצים האלה: להימנע מזבחי אלילים ומדם, מבשר הנחנק ומן הזנות. אם תשמרו מאלה תטיבו לעשות. שלום לכם. האנשים שולחו לדרכם, הם ירדו אל אנטיוכיה, כינסו את העם ומסרו את האיגרת. כשקראו האחים את האיגרת נתמלאו שמחה על העידוד, ויהודה וסילה שהיו גם נביאים עודדו אותם במילים רבות וחיזקו אותם. הם שהו שם זמן מסוים, ואחרי כן שלחו אותם האחים בשלום אל שולחיהם. שאול ובר נבא נשארו באנטיוכיה, ויחד עם רבים אחרים לימדו ובישרו את דבר אלוהים. לאחר כמה ימים אמר שאול לבר נבא,
בוא נחזור ונבקר את האחים בכל עיר ועיר שישמענו בה את דבר אלוהים, ונראה מה מצבם. ברנבא רצה לקחת איתם גם את יוחנן המכונה מרקוס, אך שאול חשב שלא רצוי לקחת איתם את זה שפרש מהם בפמפיליה ולא נתלווה עליהם לעבודה. הריב היה חריף עד כדי כך שנתפרדו זה מזה. לקח ברנבא את מרקוס והפליג לקפריסין, ושאול בחר את צילה ויצא לדרכו לאחר שאחים הפקידו לחסד האדון. הוא עבר בסוריה ובקיליקיה וחיזק את הקהילות.